תאמינו לי, אלה רק דיבורים. אתה יושב איתם בחדר ישיבות עם הבורקסים האלה מלפני שבוע, ומספרים לך איך הם הצילו את הכלכלה הישראלית, ואיך בזכותם אנחנו לא תלויים יותר בגורמי חוץ. יאה! ברבנקי, תזהר! אך, ואיך זה שהם מפרנסים כמעט רבע מאוכלוסיית ישראל? אוי! הרגו לי את הברכיים. ואתה חושב לעצמך, כל זה עשיתם, אבל לרדת לכאן, להביא בורקס טרי, זה אתם לא מסוגלים. לא, אני אומר לכם, מדובר בסיוט, מדברים ומדברים, ואיך הם אוהבים להגזים. כל היום אכלו לי, שתו לי. אז בסדר, העלו לכם את המיסים, את מחירי המים, הארנונה, החשמל. זאת סיבה להתלונן. האמת, למה לא להסתכל על ה-bright side of life? במקום לעבוד קשה, אפשר לייבא הכל. אוכל, מים, עובדים, עוני, אבטלה, כל מה שחלמנו. מאמא. האמת, אני לא מבין מה הסיפור. זה מדינת ישראל כאן? מה אנחנו צריכים? תעשייה חזקה, חוסן פיננסי, כלכלה יציבה. למה כל הכאב ראש הזה? זה רק כי אנחנו יהודים פרנואידים. כל הזמן מתנהגים פה כאילו אנחנו תקועים באיזה פינה במזרח התיכון, מוקפים אויבים. אוי, מה זה היה? תסתכלו מסביב, פה זה שוויץ. שוקולד, שלג, היידי בת הערים. זה פשוט, אוי ואבוי לי, היידי, היידי, מה עשיתי? אוי, אסד, לא מזהים אותך עם התחפושת. מה אמרתי? התחפושת מתאימה לך. רגע, על האחסה מכולו, אללה מאללה, איך הסתבכתי? טוב, טוב, הבנתי אתכם, אבל אני אומר, חברים, תפסיקו לדאוג. נכון, לא קל כאן, אבל תסתכלו רגע מסביב, תראו כמה מפעלים חדשים קמים פה כל שנה, לאיזה הישגים הגענו במדע, בטכנולוגיה. פרוספר, הרסת לי את האוטו! איך שינינו את פני המדינה לנצח, ואיך העולם מסתכל עלינו בהרצה. לא, זה פשוט מדהים. זה מדהים. אם רק היה פה מישהו שיכול להשיג בורקס טרי, היינו יכולים להיות אימפריה. אימפריה!